להמשיך ולקיים את הביקורת הפרטנית. נראה לאן זו. עניין הירידה בפריון או אי העלייה וגידול הפער בפריון בינינו לבין מדינות אחרות מפותחות ב-OECD, עניין ידוע. מרכז טאו בטריע עליה מזה שנים אחדות. והנה הצטרפו עוד שני קולות בולטים, זה נגידת בנק ישראל שמזהירה אותנו מפני ירידה בפריון, ואיש האוצר אסף גבע, כלכלן במשרד הכלכלן הראשי של משרד האוצר. והאצבע המאשימה היא כלפי שני מגזרים באוכלוסייה שלא מנצלים את כוח האדם העומד לרשותם כדי להיכנס לתוך מערכת הייצור, וזה החרדים והערבים. הערבים מפני שהם לא נוטים להם לבטא את עצמם, קייעות, את כוחם, את הפוטנציאל שבהם, והחרדים מפני שהם לא רוצים. עכשיו, את השאלה הזאת בדק נחום בלס, חוקר בכיר בתחום החינוך במרכז טאו, על העבודה שלך בעצם הסתבכתי כשדיברתי, ואתה מגיש מסמך או מציע הצעות כיצד להגדיל את, את הפריון של שני המגזרים האלה. אני הייתי רוצה להסיט את נקודת המוקד. בסדר. כי נקודת המוקד לדעתי איננה הפריון, כי הפריון נניח אצלנו דומה לפריון ביוון ודומה לפריון בדרום קוריאה. בדרום קוריאה הפועלים אינם הצעילים, וגם אני חושב שהמוקד הוא לא בנושא הפריון. המוקד להערכתי הוא בזה שאנחנו נמצאים היום בחברה, מערכת חינוך, שסדר גודל של ב-45%, 47% מתוכה, הם ציבורים שאינם יכולים להזדהות עם אחד מהקרדויים של מדינת ישראל. ציבור אחד לא יכול להזדהות עם הקרדו הדמוקרטי, וציבור שני איננו יכול להזדהות עם הקרדו הציוני, היהודי. No. וזאת הבעיה שיכולה לפרק, לפוצץ את המערכת הזאת. כי בסך הכל, הנושא הזה שיש מערכת שלמה, פעם ב-1960, היינו 85% בחינוך ממלכתי יהודי וממלכתי דתי, ו-15% היו בסך הכל החרדים והערבים. היום מדובר בעצם במערכת שיש לה 4 מוקדים. והמערכת הזאת, העובדה הזאת, העובדה הדרמטית הזאת בעצם, שאנחנו מתריעים עליה, לא מתריעים, אין פה מה להתריע. למה זה דרמטי בעיניך? זה דרמטי בעיניי משום ש... אנשים לא חיים על פי איזה שהם אמונות, או על פי זהויות, על פי מעגלי זהות. כנראה שכן. כנראה שכן. אז חרדים חיים בתוך החברה הישראלית, אבל הם לא חושבים שהרצל היה גאון. נכון. נו, אז מה? והערבים חיים בתוך החברה הישראלית, והם לא חושבים שזו צריכה להיות מדינה יהודית. נו, אבל הם עובדים. אבל מדינת, סליחה, אבל מערכת החינוך יש לה כל מיני תפקידים. תפקיד אחד אולי להכשיר עובדים, אבל תפקיד שני הוא ליצור את החישוקים שעושים אותנו לחברה אחת. ואם החישוקים האלה, אם אנחנו לא מסוגלים, או לא נהיה מסוגלים ליצור את החישוקים האלה, אנחנו נקבל פה מערכות חינוך נפרדות. ובמערכות חינוך נפרדות, כל מה שאתה יכול לחשוב עליו כמדינה שבה בעצם המערכת הבסיסית ביותר, שבה אתה יוצר את הזהויות, את הזהות שלנו כחברה, המערכת הזאת עלולה, חס וחלילה, להתפורר. עכשיו, הסיפור של הנושא, מה לומדים ואיך לומדים, אז אנחנו, עם זה אנחנו פחות או יותר יודעים להתמודד. אני חושב שכבר הייתי אצלך כבר פעם אחת כאשר דנו בנושא הליבה. הערבים, הקבוצת הערבי, בוא נאמר כך, אין לי צל של ספק שיש לנו כתוצאה מהשינוי הדמוגרפי הזה, חל גם שינוי שהוא בעל משמעות תקציבית אדירה. מה המשמעות התקציבית שלו? אלה שתי קבוצות אוכלוסייה שנתוני הרקע הסוציו-אקונומיים שלהם הם חלשים. עכשיו, כל מחקר, רוב המחקרים בעולם הגיעו למסקנה שאם אתה רוצה להביא ילד בעל נתוני רקע סוציו-אקונומיים חלשים להישגים דומים לאלה של ילדים בעלי נתוני רקע מבוססים, אתה צריך להוסיף סדר גודל של 50% תקציב ומשאבים על מנת שהילד הזה יגיע להישגים דומים. עכשיו, אצלנו במדינת ישראל אין העדפה מתקנת בכלל בגני הילדים, אין העדפה מתקנת בכלל בחטיבה העליונה, יש העדפה מתקנת מועטה
בחטיבת הביניים. איזה מדינה מפותחת העדפה מתקנת פעלה היטב? יש הרבה מדינות. אתה יכול להצביע? בארצות הברית לא. רגע, סליחה. קודם כל, יש מדינות שבהן אנשים נקלטים, מהגרים, ואנשים אחרים נקלטים היטב. והעובדה, אם יש מדינה, אם זה פועל או לא פועל, האם חברות עדיין מעניקות את מלוא תשומת הלב לאותה הבעיה? היום בעיית אי השוויון היא בעיה מספר אחת בכל המדינות. בהנחה שהיינו מצליחים לשכנע את החרדים ללמד לימודי ליבה. בלי, לא ילמדו את תולדות הציונות כפי שלומדים ברשת הכללית. ולא היינו מצליחים לשכנע את הערבים לשיר התקווה בכל בוקר. אבל הם היו, כולם היו עובדים ביחד. כולם הייתה אותה הכשרה מקצועית. הם היו עובדים באותם מרכזים תעשייתיים וכדומה. האם תוך דור אחד השאלות האלה של האם, מה הייתה חשיבותו של הרצל בתנועה הציונית, לא היו מאבדות את משמעותם? תראה, הבעיה של האוכלוסייה הערבית והאוכלוסייה החרדית, חלק גדול מהבעיה אינה חוסר הכישורים שלהם, אלא איך החברה קולטת אותם. אתה יכול לקחת היום, אתה יכול לקחת היום עשרות מהנדסים ערבים שלא מוצאים עבודה. מבין 30,000. זאת הבעיה. בסדר, אבל לא צריך להטיל אותה לפתחם. השאלה איננה האם הם חושבים שהנכבה הייתה אחר נורא. אבל אתה לא מטיל את הבעיה הזאת לפתחה של מערכת החינוך. זו בעיה של החברה כולה. נכון. נכון, אוקיי. אז יש לנו הסכמה. אבל זה עכשיו... אבל זו שאלה שאיננה ניתנת לפתרון. אתה אינך יכול לשכנע את האוכלוסייה הערבית שב-1948 לא קרה דבר לעם הפלסטיני. אני בכלל לא מנסה. אני בכלל לא מנסה, אני מנסה לבוא ולהגיד, תשמע, אם יש לך מערכת חינוך שבה יש 50% ערבים וחרדים, לא ייתכן מצב שבהנהלת משרד החינוך כמעט ואין חרדים וערבים. לא ייתכן מצב שכאשר כותבים תוכניות לימודים, כמעט ואין כותבי תוכניות לימודים. ואם יש ערבים, הרי שהם מתייחסים רק או להוראת ערבית או בתוכם פנימה. הם חלק מהחברה במדינת ישראל. אנחנו חייבים להכיר בכך שהם, זה לא איזה גוף זניח, אנחנו צריכים לתת לאנשים האלה... הנה מה שאני מגלה כפרדוקס או כבעיה בתוך הטיעון שלך. מצד אחד, אם ערבים יהיו בעלי השפעה על בניית תוכניות לימוד, הפער בתכני הלימוד יגדל, לא יקטן. כאשר ערבי ישראלי חייב ללמוד ביאליק, לכאורה הוא מתקרב אלינו. סליחה, אבל תכני הלימוד הם לא אומרים שרק ערבים צריכים להשפיע, ערבים צריכים לקבוע שהם לומדים לנגבה. גם אנחנו אולי צריכים לקבוע את הנגבה, נכון? תודה רבה. בוא נשמע היבט אחר של אותה הבעיה. אביגדור רבינוביץ', הוא מנהל פרויקט עבודות לחרדים. מה שאתה מנסה זה לגרום ל... העלאת ההשתתות בשוק עבודה של חרדים. תראה, יש טענה, ואתה ודאי תשמיע אותה, אז אני מקדים, שאנחנו לא רואים את המגמות שמצטיירות. יש הרבה מאוד חרדים שיוצאים לשוק עבודה ורוכשים השכלה וכדומה. ואני כבר אומר לך, או אני מציג לך שאלה, האם שיעור החרדים שפונים לעבודה, ופונים להשכלה שמכשירה לעבודה, שמניבה פריון גבוה, גבוה או נמוך משיעור הילודה בקרב האוכלוסייה הערבית. אם הוא לא יותר גבוה, אז המצב יישאר בינו ויורע. אני לא יודע להבחין בין האוכלוסייה הערבית לחרדית. לא, חרדית, אני מדבר על חרדית. לחרדית, אני חושב שכן. אני חושב אבל שהמחקרים שבאים ומראים על כך שיהיו איזושהי פשיטת רגל במדינת ישראל בגלל החרדים והערבים, אני חושב שזה דברים שהם לא נכונים מה שקורים בשטח. נמק. בשטח, אני כבר למעלה משנתיים מתעסק בתעסוקת חרדים, ובשטח רואים, קודם כל אם תסתכל על הנשים החרדיות, קרוב ל-70% מהנשים החרדיות עובדות היום, שזה למעלה מהשוק הכללי, ואומנם אצל הגברים החרדים הנתונים הם פחות, מדברים על משהו כמו 50%, אבל עדיין אנחנו רואים... כן, 50%. בסדר, יש נתונים גם שחולקים על זה, אבל עדיין אנחנו רואים מגמה של גברים חרדים שיוצאים לעבוד, וזה משהו... מגמה מדידה. אפשר למדוד אותה. כמה חרדים לומדים, נאמר, במכללות אקדמיות שבהם לומדים לא רק משפטים, משפטים יש לנו יותר מדי, אלא מקצועות שאפשר בשוק המודרני להעלות את רמת הכנסה של המשפחה. כמה? מהו השיעור? מהו שיעור הגידול מדי שנה?
אם הוא לא יותר גבוה בשיעור הילודה, אנחנו לא עשינו כלום. לדעתי הוא גבוה יותר, כי גם השיעור הילודה במגזר... אני לא יודע את הנתונים. גם במגזר החרדי, שיעור הילודה מתחיל להיות יותר נמוך מהעשורים האחרונים שאנחנו רואים. ומצד שני, אנחנו כן רואים מגמה של אנשים שכן יוצאים ללמוד. היום מדברים על משהו כמו 15,000 סטודנטים חרדים שלומדים היום. וזה נתונים שלא היו בעבר. אנשים הולכים ללמוד, להיכנס לשוק התעסוקה בהייטק ובמקומות אחרים. והשאלה פה היא יותר איך החברה פה בישראל רואה את החברה החרדית. האם היא רואה בו משהו שבעיה ופשיטת רגל, כמו שתמיד מדברים, כמו שיאיר לפיד בא עם טרמינולוגיה מסוימת של החרדים צריכים לצאת לעבוד וצאו כבר לעבוד. זה משהו אחד. אבל אם אנחנו מדברים... כן, אני אומר, בוא נבחן את הדברים בשטח ולא נדבר בצורה פופוליסטית, ונסתכל על זה באמת, ונגיע להבנה וש... קודם כל, שוק... מה הקושי של מהדס מחשבים, נאמר, חרדי, לעבוד באחד מחברות ההייטק הישראליות? תראה, אין... יש בעיה? לא, אין בעיה. השאלה, איך אותו מעסיק מסתכל על חרדי שמגיע עם זקן וחליפה וכובע, וכן, מבחינתו הוא צריך להתפלל 3 תפילות ביום. האם הוא יבוא ויגיד, אני לא מקבל פה חרדים, או שהוא יבוא ויגיד, אוקיי, יש פה עוד אוכלוסייה, וצריך לשלב אותה בשוק התעסוקה, ואני כן אכניס אותו, וזה גם אגב... אם זמן התפילה הוא על חשבון המפעל, וכמה זמן נמשך את התפילה? זאת השאלה. בדרך כלל תפילה נמשכת 20 דקות, תלוי איזה תפילה. זאת אומרת, מדובר על שעה ביום שמתפללים, ביום עבודה ארוך. נו, אז צריך להחליט מי משלם על זה. תאמין לי שעל הנושא הזה, אלו נושאים שוליים. אז איפה הבעיה? הבעיה היא שקודם כל בכלל, השוק הציבורי, המשרות הציבוריות, חסומות בפני הציבור החרדי. אם הציבור הערבי מקבל אפליה מתקנת, והיום יש קרוב ל-7% על כל המשרות הציבוריות שצריכים להכניס שם הערבים, אצל החרדים אין את זה. וחרדי שבא להיכנס היום, כמה חרדים, כמו שהוא אמר, כמה חרדים יש היום במשרד החינוך שעובדים? אין מספיק משפטנים ומנהלי חשבונות ואנשים שיכולים לתרום. אני יכול להביא לך. אני לא מדבר על הרמות השכר הנמוכות, אבל בוודאי בהנהלה, ברמות הבכירות כמעט ואין. נו, למה? בגלל סיבות פוליטיות? מצירים את רגליהם או מה? העובדה היא שאין. למה אין? זו שאלה טובה. זאת השאלה. זאת השאלה. לדעתי, בצורה... בין אם מוסווית ובין אם גלויה, קיימת אפליה. יש אפליה נגד חרדים? לדעתי, אפליה נגד חרדים קיימת בכל שוק העבודה, ומשרד החינוך לא יכול להיות שונה במידה רבה מזה. אין לי הוכחות לזה, אני לא יכול להוכיח. אני מדבר אך ורק על עובדה. אבל לעומת זה, במשרד הדתות, למשל, אין חילונים. במשרד הרווחה יש מעט חילונים והרבה דתיים. רגע, אז אתה מצביע על תופעה. המשרדים האלה היו שנים בשליטת שרים מסוימים. בסדר, אבל זה לא ככה זה. זה רע שזה ככה. לא, זה רע, זה נכון. בסדר, אבל עכשיו, כשאתה מדבר על חרדים שצריכים להיקלט בשוק העבודה, ואני חושב שבאמת המצוד במרכאות אחרי החרדים הוא חוצה כל גבול. כן? כן, משום שהבנות, כל הבנות החרדיות לומדות, וכמעט כולן מסיימות 12 שנות לימוד, באופן מלא. הבנים, הילדים, לא לומדים. מה לומדים בסמינר בית יעקב? בחייך, הם לומדים הכל. אתה יודע שיש היום עשרות ומאות מורות מסמינר בית יעקב שמלמדות בחינוך הממלכתי דתי, כולל בחינוך הממלכתי. גם בחינוך הממלכתי יש מורות דתיות. טוב, עוד מילה אחת שלך, ככה. אני ככה אומר ש, אתה יודע, המשרדים הממשלתיים, במיוחד משרד הכלכלה, הרבה נוהג לדבר על שילוב חרדים וכולי, אבל בנתונים בשטח הרבה פעמים יש מחקרים או כל מיני דברים שהם לא מגיעים לאזרח הפשוט, לציבור החרדי, שייכנס ויקלט בשוק העבודה. אני מקווה מאוד שהיום, אתה יודע, יש לנו את השר דרי, שהוא נמצא שר כלכלה, ואני מקווה מאוד שמדיבורים יהיו מעשים פה. תודה רבה לך. מיד נשוב אליך.